תעלה ותבוא חברת הכנסת טלי גוטליב, אחריה, חברת הכנסת שרון ניר, אם תהיה כאן. ואם לא, אז חברת הכנסת יוליה מלינובסקי. שלוש דקות לרשותך, גברתי, בבקשה. חברים יקרים, אני פונה פה גם לאופוזיציה וגם לקואליציה. זה חוצה מפה פוליטית. אין זה סוד שאני שמתי לי למטרה שחבר הכנסת אחמד טיבי לא יהיה סגן יו"ר הכנסת. אמרו לי בהתחלה זה בתקנון. קראתי את התקנון, ראיתי שאין שום חובה שיהיה סגן מכל סיעה. ואז הבנתי שזה נוהג, וזה נוהג נפסד, שמישהו תומך טרור, זה כשאני מחמיאה לו, יהיה סגן יו"ר הכנסת. זה מישהו שבוועדה המסדרת ישבתי איתו ואמרתי שאני לא אצביע לו, אמר לכו לעזאזל כולכם טיפשים. זה נמצא בערוץ הכנסת, אני לא ממציאה פה כלום. אבל מילא זה, מי שמפאר שהידים, מי שמדבר על מי שרצח חייל נפש והשאיר אותו לדמם למותו, זה אחמד טיבי. מילא שאני צריכה לסבול את הנוכחות שלו בכנסת, כי בית משפט עליון בבג"ץ קבע שבגלל שהוא כבר שנים פה, אז למרות הדעות האלה שלו, שחותרות תחת קיומנו כמדינה יהודית ודמוקרטית, מילא שאני צריכה לסבול אותו פה. מילא שאני צריכה לסבול את התחושה הזו שלו, שהוא בעל הבית. הוא יושב כאן ומרץ בכנסת ואומר, מי זאת גוטליב שתגיד שאני לא אהיה סגן יו"ר הכנסת? זה חבילה אחת, וכולם תצביעו. גם אם באתי לכנסת לשעה אחת, גם אם באתי ליום אחד או לקדנציה אחת בלבד, אני לא אעמוד מנגד כשחבריי, גם בקואליציה, גם אליכם אני פונה, כל מי שירים יד, גם במפלגות הדתיות ובמפלגת הליכוד ובמפלגת הבית שלי, האנשים מסתכלים עלינו, אופוזיציה או קואליציה. אנחנו יכולים להיות כותבים בדעות המדיניות שלנו בין ימין ושמאל, אבל זה חוצה מפה פוליטית. מחבל או תומך טרור או יועצו של גדול המרצחים ערפאת לא יישב כאן ויבזה אותנו. אתם תראו סרטונים ביוטיוב איך הוא מתנהג לחברי כנסת. זה מזעזע לחשוב שהגענו לדבר הזה שנקרא פרלמנט, ומי שייתן לי הוראות יהיה לא אחר מאחמד טיבי, שהוא נתן ייעוץ ועצות לערפאת. חברים יקרים, שמאל או ימין, אנא מכם, אנא, ההצבעה לסיורים היא הצבעה משותפת על בלוק אחד, על חבילה אחת. משנת 2006 אחמד טיבי חושב שזה הבית שלו. חברים יקרים, על פי חוק המפלגות, מי שחותר תחת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית לא צריך להיות פה. אנחנו עוד נהדק את החוק הזה, כי אנחנו נראה לבג"ץ שמי שחותר תחתנו, אנחנו נחוקק כאן חוקים שלא יאפשרו את זה. חברים יקרים, אני מבקשת ממכם, אל תצביעו לחבילה שכוללת בסיורים את אחמד טיבי. זה לא לכבודנו כמדינה יהודית ודמוקרטית, שוות זכויות אגב לכל אזרחיה. זה לא לכבוד חיילינו ששילמו בחייהם, בחייהם, כדי שאנחנו נהיה כאן פרלמנט מכבד. זה לא לזכות הערכים שלנו, לא המורשת ולא ההיסטוריה. אחמד טיבי לא יהיה סגן יו"ר הכנסת. מכובדי היושב-ראש, אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברכתו. בדאש תחכי היי, תרד עליי לאן נחכית בלערבי. בס בלערבי. אלי בפמש יטלע. תודה רבה. עכשיו אני רוצה, אני
خلص يا خلص خلي عنا تكلل אותי بقى خلي عنا خلص بالعربي تكلل خلص خلص بقى تكلل אותי ادم لو كل ادم ראוי להיות האויב שלי צריך לעבור ועדת קבלה אני ממש את לא שם את אפילו את ועדת קבלה להיות אויב את לא עבר אדוני זה לא את לא מסוגלת לעבור אותה אדוני, אדוני. טוב, גברתי, חברת הכנסת גוטליב, המסר ברור. חבר הכנסת טיבי, בבקשה. תודה רבה. מכובדי היושב-ראש, אני גם רוצה לדבר על קריאות הגזעניות והנהמות שהיו נגד השחקן טוואטחה של בני סכנין. זה אירוע גזעני, מבזה, נמוך, יצרי, לאחרונה במגרשי הכדורגל. יש הידרדרות עצומה, לא רק בתר ירושלים, לא רק היציע המזרחי, גם אוהדים של קבוצות נוספות. אפילו מכבי חיפה, שהיא בנויה על שחקנים ערבים, יש קריאות גזעניות, נגדי למשל, ונגד אחרים. מכבי נתניה, בני יהודה, מכבי תל אביב, כדאי לקחת את זה לתשומת לב. אני רוצה לקרוא ציטוטים, רבותיי, ובסוף אני אשאל אותך, אתכם, מי אמר את הדברים האלה על סמוטריץ' ועל אשתו? הוא שם סמוטריץ', השיער המתבדר שלך לא מרשים אותי. השקט הזה שלך שמכסה על נפש שטופת דעות קדומות, נפש חסרת סיכוי אמיתי לחמלה, מפחיד אותי. אשתו של סמוטריץ' נבערת, בדלנית, גזענית, ביקשה שאם ילד ערבי לא יטפל בה, כי לידה היא רגע קדוש, וחלילה נדבק בתינוק הנולד איזה שביב חמלה ודאגה לזולת של מיילד ערבי. הרשו לי להיגעל, או יותר נכון להתבייש. היום סמוטריץ' רוצה ללדת לצד יהודיות, מחר היא תרצה חופי ים רק ליהודיות, מסעדות, אתרי נופש. סמוטריץ', את מוזמנת לקרוא את הספר של היטלר. בטוח יענה לך עוד רעיונות מבזים. חבר הכנסת טיבי, תודה רבה. מי אמר את הדברים האלה? תודה רבה. מי אמרה את הדברים האלה? חבר הכנסת טיבי. לא משווים חבר הכנסת טיבי, אני משוחח אליך. כמה זמן נוספתי לך? אתה משקר. שאתה משקר. אתה נהנת שיחה רגע. תנצל את ההפסקה אחר כך להסביר. אני אסביר לך, אתה אמור להתייחס באופן שוויוני גם לחכים. אני מתייחס באופן שוויוני לחלוטין. כדאי להתייחס לכולם ולא לתת למילים תומכי טרור. באופן שוויוני לחלוטין. תומך טרור! תומך טרור! בואו לא נפרש את השתיקה של אף חבר כנסת כהסכמה למה שנאמר באולם, בסדר? לא, לא, על כל חבר כנסת אפשר להגיד את זה. גם עם דבריך לא הסכמתי. אבל מקובל בוועדת האתיקה יש החלטות, כל חבר כנסת, כל יושב ראש חדש, הולך לפי החלטות. תודה, חבר הכנסת טיבי, תודה רבה. אולי תגידי, תגידי. תודה, תודה, תודה. אז אתה הסתיימה, תודה, חבר הכנסת, חברת הכנסת מירב כהן. ואחריה חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. תגידי להם גוטליב מי אמר את הדברים האלה. תודה לחבר הכנסת טיבי, תודה. אני בשונה ממך, כי אני שלוש. חברי הכנסת טיבי וגוטליב, נא להסיר חברת הכנסת תומא סלימאן. אני לא רוצה להתחיל לקרוא קריאות, אנא מכם. חברת הכנסת גוטליב, חברת הכנסת אני מבקש ממך, תודה. תודה רבה. שלוש, שלוש. חבר הכנסת טיבי, לא לעזור, תודה. יושב-ראש, לפני הנאום רק, אני חושבת שבעניין הערבית, הצעה לנאום, צריך פה איזה כתוביות, שבן אדם מדבר בערבית, שנוכל להבין, ובאמת... בשביל זה צריך לדעת מראש מה הולך להגיד חבר הכנסת טיבי, אני לא בטוח שאנחנו יכולים לעמוד במשימה הזאת. אבל בכל אופן, שלוש דקות לרשותך, גברתי, בבקשה. תודה יושב ראש, ובהצלחה. כשפורסמו ההסכמים הקואליציוניים והתברר שהולכים לקדם חוקים... חברת הכנסת גוטליב. חברת הכנסת טיבי.